מצאתי בית ספר שאפשר לפרוץ, ימה. בית ספר מה זה קל? רק נראה לי חלונות פה קלים לפתיחה. אומייגאד. אני מצלם עכשיו, אני לא רואה אותי, כי מישהו רואה, הלך עליי. זה בית ספר מה זה קל לפריצה. קיצר, אתה פה, אתה בא מטפס פה, עולה, ככה נכנס לבפנים, הנה אני בפנים, טעם אני מהחוץ, אבל אין לי כוח לפרוץ עכשיו, אני סתם, יש שם מזגן, יש שם אולם ספורט, מה זה רחוק שם? וואי, זה טוב, אם אני מצליח לפרוץ לדבר הזה, בוא תעזור לי, בוא תעזור לי, בוא נטפס, תעזור לי, תן יד, תעשה טוב, זה קשה. טוב. הקיצר, אתם רואים ילדים, אפשר לפרוץ לבית ספר הזה בקלות, וזהו, תודה.